תביא אותו. פירוש רשי אתה עושה לו, מה? לא, הוא יודעים את זה מה קורה. לא. חזק וברוך. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק. תמים היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. אז כתוב נוח פעמיים. למה כתוב נוח פעמיים? למה חי סטנדר? מה זה? לא, תוציא את זה, זה לא, לא להיות שונה אחרת. כך עם זה שים אותו שם. פה, פה, תביא לי את הסטנדר לכאן. כן, יופי. טוב מאוד. כן, צריך ללמוד תורה, על הארץ תישן. ולא, על הסטנדר תישען. אז אומר, אלה תולדות נוח. מה זה, למה נכפל שמו? יש הרבה טעמים במפרשים על כך. אחד מהם, בראשית רבה עצמו אומר, נוח היה בעולם הזה נשמתו וגם בעולם הבא. זאת אומרת, הן בעולם הזה נוח, הן בעולם הבא נוח. יש לו חלק לעולם הבא וחלק גדול בעולם הבא, כיוון שהיה מנהיג של הדור. פירוש שני, היה נוח לשמיים ונוח לבריות, כך אומר המדרש. נוח, נוח, כמו שאמרו רבותינו, מה יעשה אדם כאשר הוא צריך להיות בין הבריות, יהיה נוח לשמיים, יעשה הכל לפי ההלכה, לפי מה שצריך, וגם נוח לבריות. אבל כאשר זה מתנקש, לדוגמה, מבקשים ממנו לבוא בשבת, הוא יודע שיש חילול שבת. או מבקשים אותו לבוא למקום שיש שם פריצות. אז זה מצד אחד נוח לאדם. הבריאות, אבל זה לא נוח לשמיים. אמר הפסוק, ומצא חן לשכל טוב, בעיני אלוהים ואדם, קודם אלוקים. לכן אמר, את האלוהים יתהלך נוח, בתנאי שזה מוצא חן בעיני השם, כמו שאמר לפני כן, ונוח מצא חן בעיני אדוני. עוד נוח נוח, נוח למעלה, נוח למטה. כמו שאמר המדרש, נוח למעלה, זה בשמיים, היו אוהבים אותו. והיה מרצה, כשיש דין בעולם, היה מתפלל, היה מבקש רחמים. אבל גם נוח למטה, עם הבריות, היה נוח. 120 שנה ניסה להחזיר אותם בתשובה. לא שמעו לו, צחקו ממנו. למה? כולם היו מחשבים, כך אומר המדרש. ידוע שמות הקודש של כל המלאכים. אמרו, אנחנו נשביע את כולם, כולם ביד שלנו. אנחנו חברים של כולם מאותה מפלגה. אין בעיה. פירוש נוסף, פירוש רביעי, נוח נוח, יש אדם, יש לו הרבה תורה, אבל כסף אין לו.
ממון אין לו צריך לבריאות, וזה לא טוב. כמרה לא אמרה, כהן המחזר על הגרנות, שהוא הולך לחפש איפה יש תרומה, מי ייתן לו חלה, אז מזלזלים בו. בא להגיד להם תורה, מזלזלים בו. כמרה לא אמרה שעם הארץ, תמיד חכם, אסור להנות ממנו. ברגע שנהנה ממנו, נדמע עליו ככלי, בהתחלה כלי של זהב, אחר כך כלי של כסף, אחר כך ירד עוד, נעשה כלי של חרס, מאוס בעיניו. אבל נוח היה לו גם ממון וגם תורה. צד אחד יש אדם, יש לו תורה, יש לו ממון, אבל תורה אין בו, מה שווה? שווה כלום. כאן היה לו גם תורה, גם עושר. אבל הזוהר הקדוש באר ביור אחר לגמרי. זוהר אמר, נוח לאלה, נוח לטאטה. לכל צדיק יתלה תרן רוחין. כלומר, זוהר לימד אותם דבר מדהים. אנחנו עם ישראל, עם קדוש. נשמות שלנו חצובות מתחת כבשי הרכבות. עכשיו איפה הנשמה? למעלה או פה? בא זוהר ומגלה, גם למעלה, גם פה. זה דומה לאור, שאור מאיר, הוא מאיר כל כך גבוה כמו השמש. היא נמצאת במרחקים עצומים מכדור הארץ. ומשם היא שולחת את קרני האור שלה, מאירים בכל הבתים, בכל המקומות. ככה הנשמה. ולכן הרשע שעושה עבירה חייב עליה קראת. מה זה קראת? נשמתו לא מאירה. חותכים את הקו, את הקשר שיש לו בין העולם התחתון לעולם העליון, עד שיתקן. זה נקרא, יקראת, יקראת הנפש ההיא, עוונה בה, בר מינן. נוח, היה נוח גם בעליונים, זאת אומרת, נשמתו הייתה יושבת תחת כיסא הכבוד, והוא היה כאן מהלך בארץ, כמו הצדיקים, איך אמר עליהם הפסוק? מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. הצדיק, שהוא נמצא פה בארץ, אתה רואה אותו הולך על הארץ. לא, הוא לא פה. הוא נמצא למעלה. סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. הוא הראש שלו כל הזמן בעבודת השם, בעניינים רוחניים. לא מעניין אותו העולם הזה. אתה תביא לו עניינים של העולם הזה, לא? הנה, שם היא תביא לו כעת מרצדס, תביא לו BMW. לא מעניין אותו. לא, יש לו בקוש, מה הוא אומר? מעניין, מעניין, מעניין אותו. קורקינט, הוא חושב שזה קורקינט, הוא לא יודע מה זה. אז בקיצור, ככה זה הצדיק. פירוש עוד נוסף, בזה אנחנו נסיים את הפרק הזה, כי יש עוד עשרות פירושים. ידוע, הגמרא בעירובין אומרת, שלוש שנים במחצה היה ויכוח גדול בין בית שמאי לבין בית הלל. האם נוח לאדם שנברא או נוח שלא נברא? זאת אומרת, מבחינה סטטיסטית, היום אנחנו עושים סקרים, לא? כל שעתיים יש סקר, דבר סקר, תרחק. אז עשו סקר, היה ויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל. האם יש סיכוי יותר לאדם שהוא בא לפה, הוא מתקדם ועולה במדרגות רוחניות ויזכה לעולם הבא, יהיה לו שם חלק? או חס ושלום, לא. היה ויכוח ביניהם. שלוש שנים וחצי, אומרת הגמרא. בסוף נמנו וגמרו. מה זה נמנו? ספרו את המצוות. יש רמח מצוות עשה. וכמה לא תעשה? שסה, הרבה יותר. 365. יש יותר סיכוי שהוא יעשה עבירה מאשר יעשה מצווה. נוח לו שלא נברא. אז מה עושים עכשיו? עכשיו שנברא יעסוק בתורה. זאת הייתה המסקנה. זה שאומר, נוח נברא, שנברא, נוח שלא נברא. הפסוק בא לרמוז לנו, לא על נוח, עלינו. בסוף הוא אומר, אתה יודע מה?
אני אסדר לך את העניינים, יהיה לך נוח שנברא, אבל את האלוהים יתארך נוח. בכל מעשה שתעשה שיביתי אדוני לנגדי תמיד כמימיני בלעמות. תזכור את השם יתברך בכל דבר שאתה בא לעשות אותו, בכל דרכיך דעהו, והוא יאשר אורחותיך. עוד דבר אמרו רבותינו, וכך מביא רבנו בהי, למה יש בפסוק הזה שלוש פעמים נוח. אלה תולדות נוח, נוח היא צדיק, תמימה בדורותיו, אחר כך את האלוהים, תלך נוח. זה מעין מה שלמדנו בפרשה שעברה. בראשית ברא. מה זה ברא? שלוש דברים, בני, חיי, מזונה. מה אדם צריך פה בעולם? שלושה דברים. צריך שיהיה לו בנים, והבנים יהיו עובדים את השם, ויהיו לו חיים שהם בריאים. הוא הולך לבית הכנסת, לומד תורה, עובד את השם, ויהיה לו פרנסה, לחם לאכול ובגד ללבוש. זה אומר, זה שלוש נוח. נוח אחד כנגד שיהיה לו בנים. לכן אמר, היו לו שלושה בנים. שלושתם היו בהתחלה צדיקים. חם, הוא התקלקל אחר כך בטבע, אבל הוא היה צדיק. היה לו אישה מרשעת, קלקלה אותו. אבל שם, חם ויפת, הנה אנחנו כולנו בניו של שם. מאיפה בא רבי שמעון בר יוחאי? משם. מאיפה בא אברהם אבינו? תקרא בפרשה, הוא נולד משם. כולנו, אנחנו עם ישראל, בני בניו של שם. חם זה במסרים, מחשם הפלסטינים, יודעים מזרוק בלונים, רק לחבל, ברנו משחית לחבל. ויפת, יפת זה גוג ומגוג. אז הוא אומר, הנה, היו לו שלושה בנים שהם היו צדיקים, זה בנים. אחר כך חיים, נוח האריך ימים. עוד אחרי המבול, היה, הוא נחשב בדורותיו, תמים היה, מה זה בדורותיו? תמים היה בדורו. אלא נוח נספר פעמיים. תראה במשנה במסכת אבות, 10 דורות מאדם ועד נוח. אדם, שת, אנוש, קנן, מהללאל, יארד, חנוך, מתושלח, לעמך, נוח. אחר כך סופר עוד פעם מנוח עד אברהם, עוד פעם, נוח מתחיל נוח, טוב, ספרת את נוח. לא, גם 10, גם 11. למה? 1-10 זה שלפני המבול, 500 שנה. וה-11 זה כבר אחרי המבול. לכן אמר בדורותיו, גם בדור שקודם המבול, גם בדור שלאחר המבול, לחיים. במזונות היה לו פרנסה. רבנו בחי אומר שיש שלוש מדרגות בעבודת השם. זה בא ללמד אותנו. אחד, איש צדיק. להיות מקיים את השולחן ערוך כהלכתו. כל דבר ודבר לפי ההלכה. 2, שיהיה תמים, זה יותר מצדיק. תמים זה שלם בכל. למה? לפעמים הוא צדיק, אבל יש דברים שבדיעבד אין מה לעשות. או למשל, ירד לו גשמים בסוכה, הוא צריך לצאת. אבל זה לא ירד לו גשמים. יכול לרדת גשמים בכל המקומות, איפה שהוא עשה סוכה לא תירד גשם. זה יקרה תמים, עשה את המצווה בשלמות. וכן על זה הדרך. יש אדם שהוא לא עליכם חולה מעיים, פטור מהתפילין, לא יכול להניח תפילין, אסור לו. וזה, אפילו היה חולה מעיים, פתאום התרפא ומניח את התפילין. זה יקרה תמים, שלם. ועוד, יש מדרגה שלישית עוד יותר טובה, את האלוהים יתהלך נוח. עולה במדרגות עצומות שהוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ויודע כל רגע ורגע מה הקדוש ברוך הוא רוצה בעולם. זה נקרא את האלוהים יתהלך נוח, כמה הוא מדקדק במצוות ונזהר בהם מאוד מאוד. אני אספר לכם מעשה, כיוון שהלילה הזאת זה לילה קדושה מאוד. זה לילה לא פשוטה. זה הלילה שבו הסתלק מרן רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה,
אמנם אנחנו הפסדנו אותו, והוא לא נמצא בתוכנו, אבל זה טעות, כי הוא כן נמצא. השאלה, מה הגמרא אומרת? גדולים, צדיקים, במיטתם, יותר מבחייהם. רבנו הארי כותב, כל מקום שמזכירים שם של צדיק, הוא בא לשם. ואם, ועוד יותר, זוהר מפורש, פרשת פנחס, דף רש כף, נכון? דף רש כף, פרשת פנחס. אומר הזוהר, שבכל מקום שצדיק שמה היה לומד תורה או מלמד תורה, וגם אחרי פטירתו, אם יש שם אנשים שיושבים ולומדים תורה, נשמתו יורדת מגן העדן, ויושבת ושומעת ונהנית. מביא שם מעשה הזוהר, שפעם אחת היו יושבים בישיבה של רבי שמעון בר יוחאי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר הכל נהיה בדברו. היו יושבים בישיבה של רבי שמעון בר יוחאי, פתאום שמעו קול מהשמיים צועק, פנון אתר לרבי פנחס בן העיר דעתה, תכינו כיסא, תכינו מקום. לא הכוונה שצריך לקחת כיסא ולשים, הוא צריך כיסא, אלא הכוונה תהיו ערנים ותהיו גיבורים לעמוד בפרץ. והנה בא כעת נשמת רבי פנחס בן העיר מלמעלה, אז בבקשה תשבו ככה, אהובים, ברורים, גיבורים, קדושים, עושים בהמה בירה. וממשיך הזוהר ואומר, זו הסיבה שבכל מקום שצדיק היה יושב לומד שם, הוא לא עוזב את המקום הזה. למה? הקולות שלו נשארים שם ולא הולכים ברקניה עד חיית המתים. עכשיו, כמה פעמים כאן מרן היה עליו השלום, הוא ייסד פה את כל השיעורים. כמה פעמים בא לכאן, וכמה נתן תורה, ואהב תורה, ולא רק דאג לעצמו, זה פלא גדול. למה? אחד כמוהו, דקה שלו שווה מיליון דקות של מישהו אחר. כמה חידושים, כמה תורה יכול לכתוב, תראה את הפסקים שלו, את ה... תיקח יביע עומר, פלא פלאים, זה מוצר פלאי. זה לא דבר שאדם מן השורה יכול לסבול, לדעת. היה עליו השלום, דמו הגאון, האדמור מקלוזנבורג, אני הכרתי אותו אישית. קדוש עליון היה, הוא אביו של האדמור הנוכחי. רבי יקותיאל הלברשטם, צצא של רבנו חיים מצאנז. הוא הקים את קריאת צאנז בנתניה, קריאת צאנז בירושלים, בעוד הרבה מקומות. הוא הגיע מארצות הברית והיה אוהב מאות ספרדים. הוא הקים, עד היום המפעל הזה קיים, מפעל השס. הולכים לשם כל חודש, אני מכיר אנשים, יש גם בני משפחתי, הולכים כל ראש חודש, נבחנים שם 50 דף גמרא. כל ראש חודש. זה לעודד את הבני תורה שילמדו תורה, זה נקרא מפעל השס, הוא הקים את זה. ובעיקר בחורים ספרדים, אברכים ספרדים, שאחרת היו הולכים מי יודע לאן. הקים אותם ועודד אותם. הוא היה עליו השלום, שגילה את הספר רבי העומר, היה נותן שיעור כל יום שעה מהספר הזה. היה פה בירושלים הגאון רבי יצחק וייס, בעל מנחת יצחק, גאון אדיר. אין דבר בעולם שהוא לא, אין לו יד בו. אין הלכה שהוא לא... והוא היה, היו משבחים אותו ומכבדים אותו, ואפילו כאן ראשי המדינה, הוא היה ראש של העדה החרדית. אבל ראשי המדינה כל כך היו קוראים לו ברך, מפחדים ממנו. הוא אמר פעם שאם יגזרו עליו שילך לנדודים לאיזה מקום, למדבר, ויגידו לו, אסור לך לקחת איתך שום דבר. רק קח ספר אחד שתבחר לך מארון הספרים, אותו תיקח איתך ובוא תלמד. אומר, אני אבחר יביע עומר. יש ביביע עומר את כל התורה כולה. אתה רוצה פוסקים, אתה רוצה הלכות, אתה רוצה פלפולים, אתה רוצה חידושים, אתה רוצה סוגיות גמרא, אתה רוצה מפרשים, אתה רוצה מפרשים על התורה,
הכל שם יש. סולת, בלולה, בשמן, קטית למנחה. אשרה ואשרה חלקו, תראה איזה ספרים הניח. כמה ספרים, קרוב ל-50 ספר. ולכתוב את הספרים האלה כולם. אני אספר לכם פעם אחת מה שהוא סיפר לי. באתי אליו בבוקר, אמר לי מה קרה לו בלילה. בלילה קם, היה יושב, מה זה קם? קם מכיסאו, היה יושב ללמוד. לפני 2-3 לא היה עולה לישון. פתאום בסביבות, כנראה העריך באיזה סוגיה, היה קרוב ל-3 והוא היה עייף כבר וזקן. קם, עלה לארון והוציא איזה ספר. ועניין אותו הספר, היה בו מה שהוא חיפש, הביא אותו לשולחן. בינתיים הוא לא שם לב, הכיסא שהוא היה יושב היה עם גלגלים, הלך אחורה. בא לשבת, נפל חוץ מכבודו, והתיישב על הקרקע. עכשיו לא יכול לקום. צועק, קורא, אין אף אחד, כולם ישנים. וגם גרים בדירה השנייה. אומר, מה אני אעשה עכשיו? הבאת את הספר, טוב, עיין בו. גמר לעיין בו. שם אותו על השולחן. אומר, נס, היה מגירות, יש מגירות, הרבה מגירות, מצד ימין ומצד שמאל. יש לו מכתבייה כזאת. שלף, מגירה, מגירה, והוציא נערות שהוא כתב אותם. לפני שנים, התחיל לחזור עליהם ולהגיע אותם, והוא על הארץ. ועוד, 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 ועוד. מי יכול להחזיק מעמד ככה? נהיה שעה 4, שעה 5, שעה 6, והנה הגיע שיחיה זה אברהם הנהג, בדל לחיים טובים. הנה ראה את הרב, הזדעזע. מיד הרים אותו, אמר לו, מה אני אעשה? אני כבר 4 שעות פה, יושב על הארץ. יושב ולומד. זה בעת זקנותו. תאר לך, אמרו עליו על רבי עקיבא, ומה בזקנותו כך, בצעירותו על אחת כמה וכמה. אז תראה כמה זה. פעם אחת עלה על הסולם ושיבר את האגן הערך חיים. נפל, כי הוא בא לרדת, לא שם לב שהוא בסולם. חשב, הוא עיין בספר. מרוב ההתמדה, חשב שהוא נמצא על הארץ. בא לתת עוד פסיעה קדימה. אולי משהו באוויר. ונפל. וכן על זה הדרך, עד שהרופא בא ואמר, אסור להשאיר אותו לבד רגע אחד בלי השגחה. כי הוא שקוע בתוך הלימוד, ואפילו כשהיה זקן. והיה לו סוכרת, כמה מחלות, היה מקבל תרופות, זריקות כל בוקר, איזה מצב היה. ולא, לילות שבת. אני כמה פעמים בלילות שבת הייתי אצלו בבית. והוא מה היה עושה? גומר את הסעודה, נגיד 9, 9:30 לכל היותר. ואז, יענו, פזרו. מחכה שכולם יתפזרו, הולך לו לחדר השינה, לוקח איתו ספר, שוכב במיטה וקורא. הוא לא רוצה שאף אחד יפריע לו. אמר לי, פעם שבת, ליל שבת זה הלילה היחידה שאני יכול ללמוד כמו שצריך. אין טלפונים, אין אנשים, אין פוליטיקאים, אין מינויים, אין ויכוחים, אין עניינים, אין שלום בית, אין שום דבר. יש לי רק תורה ותורה ותורה. ואז אני עקבתי אחריו, נהיה 10:15, 10:20, הוא שיער שכבר הלכו כולם, חזר חזרה למקום שלו, ישב ללמוד עד הבוקר, בלי לישון. איפה יש דבר כזה? זה אני מספר לכם שהיה כבר קרוב לגיל 90, ראיתי בעיניים. אחרי זה באו להתפלל, הם חושבים שהרב קם, השכים, שחר והשכים להלוך בבוקר. ויושב, אז הוא זריז, גמר מהר, הגיע עד נשמת כל חי ועד סוף השתבח. לקח ספר, התחיל לעיין. בינתיים בא החזן, רוצה להשמיע את קולו, כי לשם המלוכה. ואחרי זה התחיל, נשמת כל חי, כל מיני מנגינות. והרב זה מנגינת ערס, התחיל לנמנם. זה הזמן שהתחיל לישון. עייף! לא ישן כל הלילה. אמרתי, די, חלאס, רחת עלק. הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו. והנה הגיע השתבח ער כמו אריה. שעונה יש מרבה ומתחיל יוצר כאילו כלום לא היה. ואחרי התפילה כאילו כלום, ישב לעשות סעודה,
הכל רגיל, ולא ישן כל הלילה. אז זה רק לראות מה זה צדיק תמים היה, את האלוהים התהלך נוח, כל הזמן מחובר עם הקדוש ברוך הוא, זה מעלתו גדולה. עוד אומר הזוהר, נוח, נשמתו הייתה נשמת משה רבנו עליו השלום. והאמת שכך כתבו המפרשים, בגמרא כתוב, שהתווכחו ביניהם שני חכמים, אמר לו, אמר להם, משה, שפירקה אמרת. שם מה זה משה? לא קראו לו משה. גם ידוע, תראה הרב חידה כותב בשם הגדולים, לא מצינו ממשה רבנו עד הרמב״ם, מתלמיד חכם שנקרא בשם משה. תחפש בכל התנאים, אין משה. תחפש בכל האמוראים, אין משה. יש מצאו בירושלמי איזה רב משה אחד, אבל לא מפורסם. לא היה איזה גדול בישראל. הלו! תישן ותזכה את חברך לישון גם. עכשיו דיברנו נגד השינה. כן. אז אומר, זה אין משה. מה זה משה? אלא כל גדול בישראל שמלמד תורה את הציבור, יש בו חלק מנשמת משה רבנו, ניצוץ. לכן אמר לו, משה, שפירקה אמרת. אבל כאן הזוהר אומר, במיוחד על נוח, הוא היה נשמת משה רבנו עליו השלום. מאיפה ראיה? אומר, תראה, לא, לא כדאי, לא כדאי. פה זה ספר תורה. שים פה. או, רק שלא ישבו על זה. בלי אחריות אבל. אז אומר משה, מה העניין של משה? כי אצל משה כתוב כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, הוא נקרא איש. לכן משה איש האלוהים. פה איך כתוב? איש צדיק אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק, איש. בא לומר לך, אומר רבי שמעון, שנוח היה נשמת משה רבנו. היא באה אחר כך במשה. ועכשיו מובן למה, אומר, לכן אמר עליו, שבא בתיה, הרי קראו לו שבעה שמות, יש לו למשה רבנו. והשם משה מי קרא? בתיה. למה דווקא בתיה? השם שהיא אמרה, מלכי מן המים משיתיהו. היא אומרת, זה היה נוח. הוא ניצל מהמים של המבול. בגלל התורה שלו. אז אכן קרא לו משה לשון משוי. והאמת שגם על זה הקשו. אם הוא, בגלל שנמשם מן המים, היו אמורים לקרוא לו משוי. אתה אומר, למה שמו משה? מן המים משיתיהו. אז משוי, למה משה? אלא הוא כעת משה אותנו כל פעם ופעם. אנחנו הולכים לטבוע. והוא בא ועוזר לנו לקום על רגלינו. הוא עוזר לנו ללמוד תורה. הוא עוזר לנו להינצל מהאויב. הוא עוזר לנו להינצל מיצר הרע. מן המים משיתיהו. לכן אמר לו, מצאתי חן בעיניך. למה חן? חן אותיות נוח. וכן הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ועתה אם תישא חטאתם, ואם אין, מחן הנה. אמרו רבותינו, אותיות, מנוח אני. נוח לא התפלל על בני דורו, אבל אני מתפלל. ולמה באמת נוח לא התפלל על בני דורו? אלא אתה אומר, הוא נשמת משה. היה למה משה כן ונוח לא? הזוהר עצמו דרש את זה. הזוהר אומר, היו כאלה רשעים בדור המבול, שאם נוח היה מתפלל עליהם, היה הולך איתם ביחד. מה העניין? צדיק אסור להתפלל סתם על רשע. אלא אם כן הרשע מוכן לקבל עליו, לחזור בתשובה אפילו מאיזה עבירה מסוימת. כך מביא רבנו אליעזר פאפו עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועליכם. הוא כותב בספרו בית תפילה, יש לו למעלה מ-30 ספר כתב. אחד מהם בתפילה. כותב יזהר הצדיק שבאים אליו לבקש רחמים עבור איזה אדם והוא רשע, שאם יתפלל עליו יכול להיות שהוא ימות בגלל הרשע. למה?
הוא אומר, הוא מתפלל על הרשע. בסדר, אז הקדוש ברוך הוא יעשה את רצון הצדיק וירפא את הרשע, ייתן לו את משאלו. אבל עבר שנה, עוד פעם הרשע ממשיך להרשיע. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא עליו עוד פעם את הגזרה או גזרה אחרת. מה עושה הרשע? יש לי פטנט, אני הולך לרבה שלי, הוא יציל אותי. אז הוא הולך לרבה שלו, יציל אותו, וכך הוא שומע לו. פעם שלישית, אומר הקדוש ברוך הוא, הפעם אני לוקח קודם את הצדיק. לכן אמר, מרוב עווננו עבדנו, נאספו מנו בחטאינו. אנשי אמונה עבדו, למה? כי באים בכוח מעשיהם, רק הם עשו מעשים טובים, האנשים לא. גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות. ולכן היו לנו לחומה ומחסה ביום זעם. זועקים בלחשם, הם העצירו בשווי עם. אבל מרוב עבודנו, שעשינו הרבה עבונות, והצדיק כל הזמן היה מתפלל, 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 בסוף הקדוש ברוך הוא לקח את הצדיק, שבשביל שהוא ילך כפרה על הדור, וגם שלא יהיה מי שיגן עליהם, ואז הם יחליטו איפה הם הולכים, ימינה או שמאלה. ולכן נוח לא ביקש רחמים על הדור שלו, אם לא חס ושלום, היה עובד, כי הוא היה אחראי עליהם. היה עובד בגללם. עוד מאמר, אמרנו, היה נשמת משה רבנו עליו השלום. וגם כל מה שהיה עם משה, היה עם נוח. משה רבנו היה, שמו אותו בטבע, וטסם בסוף על שפת היאור, נוח ישב בטבע. וכן, משה רבנו פירש מאשתו, ככה היינו, אמר לו שנה הלכה מעל רגליך, רמז לו. נוח באותה שנה של המבול, וגם כל ההכנה לפני המבול, הגמרא אומרת, נסתם מעיינו, תראה, הוא הכי, מכל אותו דור, לא רק אותו דור, מאדם הראשון עד נוח, תסתכל בפרשה מפורש, כל אחד מתי הביא ילדים. בוא נעשה רגע אחד, נבדוק בפרשה שקראנו בשבת, ונראה ונדע. הנה, ויחי שת חמש שנים ומעט שנה, בילדת אנוש. שת הוליד בגיל 105. אחר כך, ויחי אנוש, בגיל 90 הביא את קנן. הנה, בוא תראה אחד אחד. קנן בגיל 70, זה הולך ויורד, מביא את מהללאל. אחר כך מהללאל בגיל, באיזה גיל היה מהללאל? 65, מביא את יארד. וכן הלאה. למה נוח עד גיל 500 לא היה אבא? רק בגיל 500 התורה אומרת שהוא הוליד את שם, את חם ואת יפת. למה לא לפני? מה עשה 500 שנה? לא הביא בנים. למה? המדרש אומר, הוא אמר, אם הוא יביא בנים, ימותו במבול. היו נהיים רשעים. אז את שם, חם ויפת, הוא הביא, והם היו בטבע. אבל יותר הוא לא הביא, היו לו גם שתי בנות. אגב, ככה המדרש אומר. נוח, היו לו גם בנות, שתי בנות, מביא את השמות שלהם אפילו. ואשתו הייתה צדיקת, קראו לה נעמה, שהייתה נעימה לבריות, נעימה לשמיים, נעימה לבריות. זו לא אותה נעמה, אימם של שדים, היא הייתה מנעימה לשדים, לכשפים, הייתה עושה כל מיני מעשים מכוערים. אבל זאת נעמה, הייתה צדיקת. אז יש שתי נעמות, יש נעמה מרשעת, יש נעמה צדיקת. כמו, יש הרבה כאלה, אז מה? כן. אז הוא אומר, זה נוח היה בטבע ופירש מנשתו. אחר כך נוח גם היה צדיק, נשמת יוסף הצדיק. איפה ראינו? כיוון שיוסף, אחרי מותו, איפה שמו אותו? לקחו אותו המצרים ושמו את הארון שלו בקרקעית של הנילוס. עד שבאה שרח בת אשר וגילתה למשה רבנו איפה קבור יוסף, איפה נמצא יוסף. והעלה אותו ולקח אותו, ויקח משה את עצמות יוסף אמו. גם נוח היה בתוך המבול מים על הארץ.
עוד, מה זה אמר? התהלך נוח. בא ללמד אותנו מוסר. שאדם שמקיים מצוות יעשה אותם בשמחה, יעשה אותם ברצון, לא בתור מסע ולא בתור לצאת ידי חובה. הוא בא להתפלל, בואו נתפלל מעניין של תרח. יאללה, חזק וברוך, אתה רואה, התפללתי היום מנחה, שחרית, התפטרתי, נשאר לנו מנחה ערבית. במנחה אותו דבר, פלל איך שלא יהיה, וערבית השם מרחם, הולך הביתה. יאללה, סיימנו את התפילה והנביא צועק, כי הגעת בי ולא אותי קראת יעקב, כי הגעת בי ישראל. אצלך ללמוד תורה זה יגיעה, זה עונש. מתי כבר השיעור ייגמר? מתי יבוא רבי חנניה? מתי הוא ילך הביתה? מי יודע איזה ארוחת ערב הכינו לו שמה? מי יודע אם הכינו בכלל? וכן על זה הדרך, הוא מתכנן לו כל מיני תוכניות, איפה הערב יוצאים, לאן הולכים, לאיזה מסעדה, לאיזה קפה. אז הוא, ואצלו, להתפלל, זה מסע כבד, הוא מגיע, איפה? מגיע בעמידה, שחרית, ויוצא, הוא בא לציון. הוא אומר, הוא בא לציון גואל, צריך להכין את החבילות לכבוד המשיח. אז התהלה, אבל כאן לא, התהלך נוח, הולך כמו שמן, הולך קל. הוא לומד תורה באיזה נחת, יש לו את כל הזמן שבעולם. הוא בא לבית הכנסת, מתפלל בהגינות, באיזה נועם שפתיים, באיזה מתיקות. זה התהלך נוח. אומר, זה הסיבה שהיה אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. עוד אמר, ותשחט הארץ לפני האלוהים. מה פירוש? בטח לפני האלוהים. עכשיו אנחנו לא נמצאים לפני האלוהים, הוא רואה אותנו. הוא כל הזמן איתנו. יש רגע אחד שהקדוש ברוך הוא לא פה, שיביתי אדוני נגדי תמיד, כי ממיני בלמות. בטח ותשחט הארץ לפני האלוהים. אלא הכוונה, עזבו את התורה והתחילו להרשיע. מה פירוש? אז מה פירוש לפני האלוהים? הכוונה כך, לפעמים אתה רואה איזה בן אדם, הוא לא מתפלל, הוא לא מניח תפילין, הוא לא שומר שבת, אבל תראה איזה אריסטוקרט, איך הוא לבוש אינטליגנט, איזה חיוך הוא מחייך לך. תפסיק כבר, איזה בוקר טוב הוא אומר לך. Good morning. ואיזה ערב טוב, עם השתה חוויה. ולק אין כמוהו, איזה איש נימוסין. ואתה אוהב אותו. הגאון מווילנה כותב בספרו יפה שלמה, תדע שיצר רע בכוונה ככה עושה. לוקח איפה יש רשע, כמה רשע יותר גדול, שום דבר אליך, הנה עכשיו לא ערב בחירות. אז הם כל הזמן מחייכים לך, מזכו מתנות, שולח לך כרטיס יום הולדת, ומזמין אותך אם אתה רוצה פגישה אישית. והוא אומר לך, תודה, בבקשה, סליחה. כל זה כדי לקלקל אותך. הוא מושך אותך אליו, שתלמד ממעשיו, תתחבר אליו, ותלמד מעשיו הרעים. הוא אומר, ואצל הצדיק הוא עובד הפוך. הוא עושה אותו עצבני, עושה אותו זעוף פנים. אז אתה בא אליו, שואל אותו שאלה, בקושי הוא עונה לך, שואל אותו עוד שאלה, לך מפה, די, עזוב אותי. זאת אומרת, אתה רואה איזה רב זה, איזה חכם זה, איזה צדיק, זה ירא אלוקים. איזה התנהגות הוא מתנהג, איך הוא זה. לא רוצה לשמוע אותו, עזוב אותי, לא אלך. אני אלך לשמוע פרופסור, אשמע איזה מרצה, אשמע איזה שדרן ליצן, אני יודע מה. אומר, היצר הרע עושה את זה. את אלה עושה שלא יהיה להם יחסים טובים בין אדם לחברו, ושם עושה כן, שילמדו ממעשיו המכוערים. הוא אומר, זהו, לפני האלוקים, ותשחט הארץ לפני האלוקים. זאת אומרת, עזבו את התורה, וכל הנימוסים והדרך ארץ היה כלפי חוץ. הנה, תראה, הגרמנים הארורים ממח שמם, עד היום. הנה, לא הייתה פה, זאתי המקרונים, קראו לה, המרקל, סליחה. הייתה פה לפני שבוע, לובשת מכנסיים, משוגעת.
חצי גבר, חצי אישה. מחצי ולמעלה איש, מחצי ולמטה. משוגעת. זאת היא באה לפה לתת לנו מוסר על ארץ ישראל, מה ארץ ישראל, התנחלויות, לא התנחלויות. ומה עד היום, מכונה גרמנית, תיקח מכונת כביסה גרמנית, תאמין לי, 30 שנה לא תתקלקל. תקנה אוטו גרמני, איזה יופי. אבל תקנה של אלה, של איטליה, של זה רמאים כולם שם. הכל לא שווה. ואיזה אינטליגנטים, איזה חוכמה יש. הרי כל התרבות הגרמנית, אתה יודע מה זה? איזה חכמים היו בברלין, בכל מיני... אבל הנה הם הכי רוצים, הכי שפלים, אכזרים. היה, אני זוכר שהיה משפט אייכמן, יימח שמו וזכרו. אז הביאו מגרמניה עורך דין גדול מאוד, שם רשעים מרכב, קראו לו סרבציוס, אני הכרתי אותו. והוא עמד, היה מסנגר עליו. אז מי היה הקטגור התובע? היה גדעון האוזנר. הוא עמד בית המשפט, השגע אותו. אמר, אני חקרתי. הקורסה שהוא יושב עליה במשרד בברלין עשויה משיער של ההרוגים של השישה מיליון. אז תאר לך, זה יענו מלומד, משפטן, איזה איש סוסייטי. אז זהו, תשחי את הארץ לפני האלוהים, הם מראים את עצמם. הרשע ככה מראה את עצמו שהוא איש אוהב ניקיון, ראש עיר שידאג לעיר שלך, עיר נקייה. הוא יסחט אותך, יהרוג אותך בארנונה, אבל ייתן לך איזה גינות נוי, איזה יופי. מה זה? ישרת אותך בכל, והכל זה מן השפה ולחוץ. זה ותשחט הארץ לפני האלוהים. אבל הרב צרור המור פרש פירוש אחר. עליו השלום רבי אברהם סבא. ידעתם מי היה רבי אברהם סבא? הוא זכה שהנכדה שלו התחתנה עם מרן רבי יוסף קארו. רבי יצחק קארו, חמיף של מרן, היה חתנו. והוא סבל סבל נורא והיום בגירוש ספרד, וואי וואי. מתה אשתו ובניו נשבו, גנבו אותם הנוצרים, מה היה איתו, איזה איסורים. תפתח בספר צרור המור פרשת מסעה, מה הוא מתאר שם, מה הוא עבר, איזה איסורים. אז הוא כותב, מה זה לפני האלוקים? תשחט הארץ לפני האלוהים. אומר שכל כך היו רשעים, שמול הקדוש ברוך הוא היו עומדים ועושים עבירות. לא מתביישים. לוקח חרב, כמו אלה הישמעאלים הארורים האלה. בא דוקר, הנה, הנה, הוא הורג מול הפנים. שודד, גוזל, רוצח, נועף, עושה את כל העבירות. אז זה כבר, די, איבדו את הבושה. לכן אמר כי מלאה ארץ חמס מפניהם והנני משחיתם את הארץ. מה פירוש מלאה ארץ חמס? האמת שכשו המפרשים, חמס זה גזל. מה, לא היה לבן אדם כסף משלו? אתה אומר מלאה הארץ? כל הכסף שלו זה גזל? הרי היה לו משהו, הוא קיבל מאבא שלו משהו, הוא עבד משהו, היו עובדים. אלא, תשמע, תפסיק להרעיש לי שמה. אלא תשמע מה אומר ספר חסידים, רבי יהודה החסיד כותב. אומר תדע, אדם נגיד יש לו מיליון דולר בכספת, והלך גנב ממישהו $1,000, שם את זה בכספת, כמה נהיה? מיליון ו-1,000? אומר, $1,000 האלה, יש בהם חיידקים. הם ירכיבו את כל $1,000,000, בסוף הכל הולך. תדע, אין ברכה בכסף של גזל. ולא רק שאין ברכה בו, הוא ישחית לך את שאר הכסף. עכשיו, זה מה שהם עשו דור המבול. הם היו גונבים. אז לא רק הכסף של הגניבה היה מושחת, גם הכסף שלהם, שזה שלו, שהוא הזיע עליו, הכל נהיה יחד, הכל נהרס, הכל התקלקל. לכן אומר כמה אדם צריך להיזהר, זה כמו שאתה מכניס תפוח רקוב
לתוך ארגז תפוחים משובחים. תוך יומיים, שלושה, הוא הורס את כולם, כי זה חיידקים. הורס אותם. זה ותשחט הארץ. אחר כך אומר, מה ההבדל בינינו לבין נוח? כך אומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, ידוע שלא יכולים להרוג אדם, הסנהדרין, אלא אם כן יש עדים והתראה. דוגמה, אדם חילל שבת, פרהסיה. מביאים אותו, חייב סקילה. מביאים אותו בדים סוכלים? לא. צריך קודם שהעדים יתרו בו, יגידו לו, אדוני, היום שבת. הוא אומר, אני יודע, אני עושה מה שאני רוצה. לא היה ככה עם הרשעים האלה? זה שמעתי מפי הרב פעם, עליו השלום. היה פה בירושלים, אב בית הדין של השכונה הבוכרית, של כל הספרדים למעשה, רבי יוסף ידיד הלוי, פה בית הכנסת אברהמוב, ברחוב יחזקאל, שם היה בית הדין, והוא היה רב של השכונה, והוא הקים בית דין. ישבו בבית דין, אחר כך רבי שלמה לניאדו, נפטר רבי שלמה לניאדו ברבי עזרא עטיה, ראש הישיבה, ואיתו היה מרן רבנו עובדיה. אמר לי, היינו יושבים כל שני וחמישי בבית הדין, ולא היה הרבה מריבות. אז אנשים, מי היה תובע את השני? אולי פעם בכמה חודשים. איפה היה סכסוך חלילה של שלום בית? בקושי, עד שיש איזה מקרה נדיר, לא מפה גם, לא מקומיים. אז היה רוב הזמן, אומר, היינו יושבים בשני וחמישי, אני יושב, מה אני אעשה? לקחתי בן איש חי והתחלתי לכתוב הגהות על הבן איש חי. כך כתב את הספר הליכות עולם, שמונה כרכים, שמונה כרכים, בהפסקה בין דיון לדיון. אומר, והיה רבי יוסף ידיד הלוי, קדוש. יום אחד היה איזה רב אשכנזי גדול גר בתל אביב, עוד לפני שנבנתה כל העיר, היה נווה צדק, נווה שלום. זה היה שתי השכונות האלה. אז הוא צריך לנסוע לשם, להביא לו איזה ספר שהוא הדפיס. רבי יוסף ידיד הלוי היה מחבר ספרים. אז הולך, ההוא איפה גר? גר באיזה רחוב של איזה רשע. שמו של רשע, מה יש בתל אביב? כמו בשכונת רחביה, היית פעם? טוב שלא היית. שם יש כל מיני רחוב. הרחוב הכי הכי פחות גרוע, רחוב וושינגטון. אבל יש שם שלום עליכם, יש שם מנדלי מוכר ספרים, יש שם ביאליק, לא ראיתי שם. בתל אביב יש. לא עליכם, צ'רניחובסקי, ויש לך את שם, את הרחוב הזה שהולך לשער החסד, אוסישקין, אלק, עורך עיתון, מנחמקה, וכן על זה הדרך. עכשיו הוא צריך לנסוע לשם, הוא הולך לנווה צדק, נווה שלום, והרב הזה גר ברחוב כזה, מה יגיד? הוא לא רוצה להזכיר את שמו, וזה לא שמו, זה שם הספר שלו. אבל אמר, לא אזכיר לא את שמו, ולא את הספר, ולא את הצל של הספר. היה הולך שואל, סליחה, איפה רחוב אחרי, אחרי כמעט שכב? איפה רחוב כמעט שכב? אף אחד לא יודע, מה כמעט שכב? אומר, הסתובב שעתיים, הקיף את כל הרחובות, שבע פעמים, כמו יריחו, ואין. בסוף עד שפגש אותו איזה אחד אשכנזי שמכיר את המקום, הבין מה הוא אומר, אמר לו, בוא נראה לך, הראה לו, הנה, רחוב אחד העם. אמר לי הרב, תדע, זה עוד היה הכי פחות גרוע שבהם. היו שם שלושה רשעים אלה שהזכרתי אותם, שמסלח לי שהזכרתי אותם. אומר, היו לומדים בישיבת וולוז'ין וישבו שמה ביום שבת לומדים, לומדים תורה, בליל שבת ישבו ולמדו כמעט כל הלילה. אחרי זה ביום שבת פללו, גמרו את התפילה, אכלו חמין, הלכו לחדר שלהם, הוציאו סיגריות, הדליקו, התחילו לעשן, שלושה. הלכו התלמידים, אמרו לרב חיים מוולוז'ין, לנציב מוולוז'ין,
רב נפתלי צבי יהודה ברלין, עליו השלום. הוא הביא בן מסכן, יצא דוקטור, בר אילן, קרא על שמו בר אילן. ברלין עשה את זה, בקיצור, דבר איתו. אמרו לו, תראה הרב, כך וכך. אמר, אני אלך לראות. הלך, רואה אותם עם סיגריות בחדר. אמר, מה זה? מה, איך אתם עושים ככה? שבת! אמר לו, סליחה הרב, מרוב שהיינו שקועים בלימוד, והיה להם גמרות לפניהם, לומדים גמרה, תוספות ומעשן סיגריה בשבת. אמר לו, שכחתי שבת. הוא אמר מתוך הרגל. השלישי זה המשורר הלאומי, שאמר פעם, אל תזכירו לי את הספרדים, כי הם מזכירים לי את הערבים. אני שונא אותם כי הם דומים לערבים. זה המשורר הלאומי. אמר, אני שכחתי לסגור את החלונות. אמרתי לך, ישבו על זה. ברוך הבא. ברוך הבא. חבר. אמר, אני שכחתי לסגור את החלונות. שלום עליכם, ברוכים הבאים. אמר, זה יצא רשע יותר מכולם. והיום בעוונותינו, תארו לכם, רוצים להדביק אותנו עם אנשים כאלה. עם כל מיני בעלי דעות כוזבות. כמה מרן היה אש. אני אספר לכם מעשה שאני זוכר, הנה עכשיו הוא בא, הזכיר לי. מרן, אני מספר לכם סיפור מלפני 60 שנה, הייתי ילד קטן. היה מרן הולך פה בשכונה מבית הכנסת לבית הכנסת בשבת, כל בית הכנסת שיעור בשעה אחרת. הלכנו אחריו פה לבית הכנסת אוהל רחל בסוף רחוב יוסף קארו, אנחנו ברחוב רבי יוסף קארו, נכון? שם בסוף הרחוב, בית הכנסת אוהל רחל, היה נותן שיעור, איזה שיעור. באותו שבוע היה אחד, 100 שקל הישן, עכשיו יצא חדש, איזה פרצוף חדש. הקודם, האדום הזה, יש שם עליו תמונה של איזה מישהו, הם היו יושבים כל מוצאי שבת, בבית של זה, אתם זוכרים אותו עם הקרחת, שהיה לו כאן שתי רעמות בלורית, והיה עומד על הראש כל יום חצי שעה, והיה נואם, ותפרח השממה! זוכרים אותו? על שמו יש שדה תעופה. היו, טוב מאוד. אז הם היו לומדים תנ"ך, הרשעים האלה, ואיתם היה כמה פרופסורים. עכשיו, מה היה מדהים? כל יום ראשון, בעיתונים כותבים מה הם הקיאו שם. כל התועבות, כל מה שדיברו, נגד התורה וכל מיני פרשנויות שלהם, היה פרופסור אחד כזה, אני לא רוצה להזכיר את שמותיהם, איזה רשעים, והיו בעלי שם בינלאומי, לא סתם, לא אנשים רק שפה החזיקו מהם, בכל העולם, עלו מגרמניה או מכל מיני השם הצילנו. אז היו מדברים. יום אחד אמר זה שאמרתי לכם, שהתמונה שלו על ה-200 שקל, אמר שאליהו הנביא בהר הכרמל, עפר לפומה, זאת אומרת, עפר לפה שלו. אמר אליהו הנביא בהר הכרמל, הרי אמר, אם השם הוא אלוהים, אז נלך אחריו, ואם הבעל נלך אחריו. אז אמר, והנה, מי היה חייל בית האלי? בא נחש, הגמרא אומרת, הקיש אותו ומת. צעקו הבעל עננו, הבעל עננו, והתגודדו כמשפטם עד הצהריים, ויתל בהם אליהו. אולי ישן הוא ויקץ, וכיסיע וכיסיג לו. סופו של דבר, בא אליהו וריפא את מזבח השם מהרוס, ושחט את הפר, ואת התעלה מילא מים. והמים אשר בתעלה, האש ירדה, כתוב הפסוק, והמים אשר בתעלה ליחך. האש שרפה את המים. אז ההוא, מה אמר המשוגע הזה? אמר, זה היה נפט. מבתי הזיקוק של חיפה, כבר היה אז בתי הזיקוק, אתה מבין? איפה הזיקוק של הראש שלו? והרב שמע את זה, וביום שבת, פה, אני עד היום, האוזניים שלי מצלצלות, לא הניח כללה שלא קילל אותו. איזה כללות, פה בבית הכנסת אוהל רחל, אם יש אוזניים לכותל, תלכו תשמעו את הדרשה של הרב.
ואיזה מילים אמר עליו, הוא מכהן כנשיא והרם מכהן כדיין, לא אכפת לו, לא עשה חשבון. ברגע שביזו את התורה, ביזו את אליהו הנביא, לא עשה חשבון ונלחם. ואז היה קשה מאוד שבן תורה יהיה בן תורה בכלל. אני זוכר, אנחנו היינו, אני הייתי בבית הכנסת של אבא שלי, יותר מזה. אבא שלי היה קדוש וכולם היו יראים ממנו. אבל מאחורי גבו היו קוראים לי, תגיד לי, מה יצא ממך? תצא חכם? איך תתפרנס? איך תחיה? איך תחתן ילדים? ואני ילד קטן, לא עונה להם. קמתי מאבא לא לענות. אז ככה היה מין כפרנות, כפירה נוראה לעקור את התורה. מי עמד בפרץ? הרב. אני סיפר לי פעם, אני לא יודע, בטח הרב מכיר את זה, הרב צבי. הרב, זה הרב צבי כהן יושב פה. רק שתדעו מי האיש הזה. אני הכרתי את אביו. עליו השלום. היה איש גדול, היה סגון ראש העיר של טבריה. מטבריה חמי נולד שם, והוא גם נטמן שם. שם לא היה דת כמעט, היה צריך, אני חמי את שלוש בנותיו, שביניהם היא עקרת הבית שלי, שלח אותם עד בני ברק ללמוד, והיה הולך כל יום ראשון בבוקר עד התחנה המרכזית עם ארגעים, מזוודות, מלאות כל טוב, שילמדו שם, והיו באות שבת חופשה לבית, ולא להיות בטבריה, ככה היה, העיר טבריה, העיר קדושה, אבל ככה היה. בא אביו של זה, שהאיש היושב לפניכם, עשה שם מהפכה, הקים בתי ספר של חינוך העצמאי, ועשה שם מהפכה, ואם יש היום תורה בטבריה, זה בזכות אביו. אחרי זה, כן. אחרי זה, הבן ברק הרי דאבו, הלך להיות כבר, אני לא זוכר בכמה ערים, איפה היית בהתחלה? תן לי קצת בשקט. היה בטבריה, היה בעיר הקודש טבריה, בסוף עזב את טבריה, בא, היה בעיר, איפה היית? באלעד? באלעד. היה באלעד, הקים שם תורה, ואני זוכר, אני הייתי הרבה באלעד, בתי כנסת, בלי סוף, איזה ישיבות יש היום. איך הספרדים עלו, היום הם שם כמעט 70-80% מהציבור החרדי שבאלעד, זה ספרדים שלנו. כמה רבנים, כמה תלמודי תורה, כמה ישיבות, זה בזכותו. אחר כך לאן? תראה קודש. ישר לפה. אחר כך הגיע לכאן. ואני אספר לכם סיפור, ולא תחשבו שבגלל זה אני כעת פורע חוב. הבת שלי שתחיה, הקימה במסירות נפש בית ספר לבנות. ואיפה? בקטמון. למה? בגלל הצוואה של רבי יהודה צדקה. רבי יהודה צדקה עליו השלום, היה צועק, אומר, אתה רוצה להקים תלמוד תורה? אתה רוצה להקים בית ספר? לא פה. פה יש. פה כולם חרדים, פה פחות או יותר בסדר. לך לקטמון. אז ביתי שתחיה, הלכה, הקימה בית ספר בית יעקב, יראת השם בקטמון. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר, זה הרבה שנים. הלך בית הספר והתפתח, ואני פעמיים שלוש בשנה הולך שם, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוריך. הולך לשם קצת לעודד אותם, ונהיה פירות. אבל מה? אין מקום, אין איפה להיות. גרשו אותם ממקום למקום, ולא אזכיר שמות. אני לא ידעתי מזה, אפילו לא סיפרה לי. יום אחד הלכה לאחד שהוא כעת מתהדר באיזה נוצות שהוא דואג לחרדים והיא הייתה תחת החינוך העצמאי, הבית ספר הזה, יראת השם, בית יעקב, תבררו. הלכה לשם, אמר לה, לא, את שסניקית, תלכי לשס. והיא אומרת, לא, אבל אבא שלי לא איש שס, אנחנו לא שייכים, אנחנו שייכים החינוך העצמאי. לא, ולא רצה לעזוב. אתה יודע במי מדובר. ועכשיו הוא מצטדק, ואיזה זקן, ואיזה טו-טו-טו. אנו ספרדים, הוא עוזר לספרדים. זרק אותה מכל המדרגות. בא אליי, אמרתי לו, תיכנסי, הנה, נבוא אצל הרב צבי, הוא יסדר הכל.
אדוני רבותיי, תוך כמה חודשים בניין שלם בצומת פס יחד חנכנו את הבניין בצומת פת, יש שם היה בניין של בזק, מי שמכיר? הבניין הזה הפך להיות בית הספר יראת השם בית יעקב, מה שלא יאומן. ואת כל הציוד רבותיי, ואת כל מה שצריך, והיינו שם ביום חנוכת הבית עם הרב אריה דרי שיחיה, שעושה בלי סוף, ועוד החברים איתו, כולם יחד, וברוך השם, בית ספר הזה כבר קרוב ל-400 בנות, 400 בנות, כן ירבו, ותדעו שהן מבוקשות הכי הרבה בסמינרים של האשכנזים, החדש, החדיש, יש כל מיני שמות, חוטפים אותם, רק שומעים, הבית ספר של הרבנית אלישבע, כולם לוקחים אותם, וברוך השם, ועולות ומתעלות, ואני הרבה הייתי הולך, אגיד לכם את האמת, כמה פעמים מסעתי לצפת, בכיתי שם, והתפללתי על קברי הצדיקים בשביל הבית ספר הזה שהלך, כמעט הלך לטמיון, הם התחילו עד כדי כך, הכיתות היו בבתי כנסת בקטמון, כן, אני הלכתי פעם לבית הכנסת, לתת שם שיעור התחזקות לפני החגים, הוא זוכר את זה הרב, וברוך השם, תראו איזה פעולות יקרות, זה רק פסיק, מה שאני ראיתי, מה שאני חזיתי על בשרי, מי יודע, מי יכול לספור את כל הפעולות הנפלאות, הרי מה, אמר לי פעם, עליו השלום, רב הלל זקס, עודו הכיר אותו, ראש שיבת חברון, עליו השלום, איזה צדיק היה, אמר לי מילה אחת, סליחה אם אני אומר אותה כאן בפומבי, אמר לי, מי שקלקל את הספרדים שעלו לארץ היה אשכנזים, עכשיו אנחנו האשכנזים צריכים לתקן את מה שהם קלקלו. זה המילים שלו, מודה על האמת. אבל ברוך השם יש לנו ספרדים שלנו, הנה יש לנו איש ספרדי שעומד בפרץ ונלחם בכל כוחו ועושה עוד ועוד להרבות תורה. אז אני רוצה לומר לו היום יישר כוח. הלילה הזאת אין לי ספק נשמתו של רבנו עובדיה יוסף פה והוא מברך אותו מלמעלה, אני יודע כמה הרב אהב אותו ואוהב אותו עד עכשיו. הרב חי, הרב לא נקרא מת, מתהלך בתומו צדיק. הגמרא אומרת ושב יעקב, על הפסוק ושב יעקב, מה לא יעקב אבינו מת? לא מת, אבל כתוב בתורה בקדי חנתו חנתיה וספדו ספדיה, הספידו את יעקב, חנתו אותו. אומרת הגמרא, אבל לא, מקרא אני דורש, מה אתה מספר לי סיפורים? אני נכון, חנתו וזה, אבל יעקב אבינו חי, שנאמר, ואת זרעו מארץ שבים, מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. זאת אומרת, אם יש לנו ילדים, בנים, בנות, ונכדים ונכדות שהם עוסקים בתורה, אז הסבא חי, יעקב אבינו חי. אז זה הסוד, בזה הם עוסקים. בכמה ישיבות, מה אני אספר לכם? כמה תלמודי תורה, כן ירבו, אני לא רוצה להזכיר מספרים, שיצא העיניים של כל אלה השונאי ישראל ושונאי דת. לא רוצה שזה, אך יגידו הדתה ואני יודע מה, כל פעם ממציאים לנו כל מיני סיסמאות. היינו רגילים כבר מזמן איפה יוסלה, גדול היה אז. מה עשו לנו, רדפו אותנו, מרבים רדפו אותי מיום שהיינו ילדים. אז מה רציתי לספר לכם על מרן? רבותיי, מרן, זה סיפר לי הרב שלמה לורנץ, עליו השלום. הוא היה איש חזק מאוד, שלחם הרבה מאוד, והיה יד ימינו של הרב שך. הרב שלמה לורנץ סיפר לי, הוא היה חבר כנסת. הוא אומר, יום אחד, אני נוסע באוטובוס מירושלים, אני רואה, יושב שם הרב עובדיה יוסף, היה בצהריים, זה סיפור מלפני 50 שנה. הרב היה דיין פה בירושלים, ופתאום בסביבות 3 אחר הצהריים, כנראה הלך הביתה, טעם משהו ונסע. אומר לו, סליחה, איפה הרב נוסע? אומר, לא, אני יורד פה, קריית מלאכי, לא יודע לאן. אז אמר, בטח יש לו איזה שיעור או איזה משהו. טוב. אומר לי, אחרי שבוע, עוד פעם אני נוסע באוטובוס, אותו אוטובוס,
לא זוכר איזה מספר זה היה. אומר, הרב יושב שם. אני אומר לו, סליחה, יש לרב שיעור שם? אומר לו, לא. אתה לא רואה, יש לי פה רשימה. מה רשימה? מתברר שבבית הדין באים כל מיני זוגות וכל מיני בוויכוחים, והילדים איפה לומדים? אז הוא שואל אותם, זה לומד בממד, זה לומד אני יודע באיזה הרמד, זה לומד באיזה זה. אומר להם, מה זה? מה כתובת? לוקח את הכתובות, שם בכיס, החליט על נעת עצמו, תארו לכם, מכספו, עולה לאגד, איפה מי יש עושה דבר כזה? עולה לאגד, נוסע באגד, הולך דופק על הדלת של הבן אדם, אתם רואים, הנה הדיין הגיע. ועוד זה לא היה, זה הרב עובדיה של היום, שהיום כל העולם רועד מפניו. ויושב ומדבר איתם, לוקח את הילדים, מכניס לישיבות, לוקח את הבנות בית ספר חינוך עצמאי. אז לא היה, רק חינוך עצמאי. לא היה בני יוסף, לא היה, אני יודע, מנשה ואפרים וכו'. וכן, אז זה הדרך. אומר לי, אני ראיתי את זה בעיניים. אומר, לא האמנתי, אף רב אשכנזי אפילו לא עושה כך. הוא לא ביקש לא דמי נסיעות ולא מישהו ששלח אותו. תראה איזה אהבה, הרב היה אוהב כל אחד. אתם זוכרים איך היה, שהיה איזה בן תורה או ילד אפילו מכיתה, מגן, איך הרב היה מלטף, איך הרב היה אוהב, איך מחבק, איך נותן לו את הנשמה. מה הרב רוצה מאיתנו עכשיו? עוד תלמוד תורה, עוד בית ספר, עוד ישיבה, עוד כולל, עוד בתי כנסת. מה היה? אני סיפרתי לכם מקודם על זה שאמר ותפרח השממה, אני שמעתי אותו שהייתי ילד יום אחד. הייתי סקרן, אגיד לכם את האמת. אז הוא אומר יום אחד, יבוא יום והעיר העברית הראשונה בארץ, הוא מתכוון על תל אביב, לא יהיה בה אפילו בית הכנסת אחד. זאת אומרת, הייתה להם מגמה, רבותיי, לעקור את הדת. והיום בתל אביב לבד יש 3,000 בתי כנסת, כן ירבו. כן ירבו, מה שיש שם. אז הנה, ברוך השם, וזה בזכות העסקנים שמוסרים, ותדעו, הם עובדים יומם בלילה. זה, אומר לכם את האמת, יומם בלילה. אין יום כיפור, אין זה, אין ערב כיפור. יום כיפור יש, אבל ערב כיפור, מוצאי כיפור, ערב חג, ערב פסח, עובדים יומם בלילה להקים עוד מוסד, איפה צריך עוד לחזק, איפה צריך עוד. אז אנא רבותיי, בפרט עכשיו שכל הזמן כולם עליהם עושים עלינו, על שומרי התורה והמצוות. ואם אין אני לי, מי לי? אמרתי לכם, הנה, הלכו לשם, והיא הייתה שייכת החינוך העצמאי. חינוך העצמאי זה אגודה. אז תעזור. אומר, לא, צ'אס. זהו, ככה זה היה. אז באמת ש"ס, בסדר. כך גזרו מלמעלה, מה לעשות? אז הנה, ברוך השם, טוב שהשם יתברך עשה. הווה קל, כנשר, ורץ, כצבי, שמו צבי, צבי כהן. השם ירים קרנו. אמן. ויתחזק עוד. אמן. ובעזרת השם, רק אל תהיה ראש העיר, תעשה לי טובה. תביא 9 מנדטים בעזרת השם. ותקים כוח חזק פה, מוביל בירושלים עיר הקודש, ויתקיים כי מציון, כוח ספרדי אמיתי, לא ספרדי מזויף של כל מיני קנאים ואוחזים בקרנות המזבח, בושה וחרפה. מרן מסר נפש להקים את התנועה הקדושה הזאת, איזה מסירות נפש. ומרן רואה מלמעלה מה קורה. פעם הוא אמר לי, אפילו אם יש אנשים שלא מגיע להם שהקמתי מה שהקמתי, אבל הקדוש ברוך הוא מגיע. תראו איך הוא אהב את הקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא מגיע. היה הרב יצחק יוסף שיחיה, היה נוכח שם בשעה שהרב אמר את המילים האלה. אז תארו לכם איזה מסירות נפש, איך הרב מסר נפשו על כל אחד ואחד, על כל פרט ופרט. וברוך השם, זכינו. והנה, אנחנו לא בוגדים בו, ממשיכים את דרכו, ובוודאי שמלמעלה הוא, ולא רק הוא, כל האבות הקדושים, אבותינו והקדוש ברוך הוא, יש לו נחת רוח גדול. אז בבקשה רבותיי, תעשו, ולא רק כל אחד מכם, אלא כל אחד בני ביתו, משפחתו, קרוביו, אל תקשיבו לכל מיני לשון הרע וכל מיני דיבורים וכל מיני שיחות בטלות
שזה איסורי דאורייתא. אסור. וכאן צריך לעמוד על המשמר, זה בשבילנו, לא בשביל מישהו. בשבילנו. מה, הוא יש לו מזה איזה מנוחה? להפך, הוא היה, אני יודע, מקטע רבי צבי, לא מהיום. כבודו יודע, זוכר. אני מכיר את כל המשפחה שתחיה, האחים, האחיות, האמא הצדקת שעומדת בפרץ, והיא גידלה דור של איזה בני תורה ואיזה עמודים של תורה. וברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אז בבקשה רבותיי, נתפלל לקדוש ברוך הוא שרבי צבי, אולי רבי צבי רוצה לומר כמה מילים? כן, כבודו יגיד כמה מילים, דברי ברכה לציבור אפילו. זה יהודה ועוד לקרא, אחרי הרב, מה יש להוציא? כן, לקרא, כן, גם קרא. מה? נר, אל תדאג, הנר יגיע. חבוד, עכשיו יש פה נר דולק, כן. אני אוסיף אולי מילה אחת אחרי מה שמרן אמר ודיבר. את מה שקרה בזמנו לפני הרבה מאוד שנים, שאותו איש לא רצה בתי כנסת בתל אביב, לצערנו הרב, זה עוד נמצא פה אצלנו בירושלים. אנחנו בירושלים מתמודדים יום יום בשכונות המעורבות. מה זה שכונה מעורבת? יש בירושלים שכונה שהיא לא מסורתית? כולנו יודעים, זה או מסורתי או דתי או חרדי, אין חילונים בירושלים. כל שכונה בירושלים ראוי שיהיה בה תלמוד תורה, בית ספר חרדי או בית ספר דתי, לפי הצורך. לא נותנים לנו את הדבר הזה היום. אומרים, תסיעו את הילדים משכונה לשכונה. בדיוק על זה מה שמרן דיבר לפני שתי דקות. בית ספר בקטמון, חי, קיים, סגרו אותו. היינו צריכים מלחמת עולם לעשות כדי להחזיר אותו חזרה למקום הזה. וברוך השם יצא יותר טוב מה שהיה קודם. לכן, אנחנו... אתה עשית. הרב, הכל הרב. אנחנו רק אחרי הרב. ואני אומר, יש לנו ממש... מצב גורלי, איפה תעמוד העיר ירושלים בעזרת השם. אנחנו נמצאים בזמן שממש לפני, בעזרת השם, קבלת פני משיח צדקנו. ואנחנו רוצים, מתחננים ממש, שנזכה בעזרת השם להכשיר את המקום הזה לטובת המשיח. לא יכול להיות שיספרו לנו בתי כנסת כמה יש בשכונות האלו. לא יכול להיות שיגבילו אותנו שלא יהיה חד וחלילה בית ספר דתי או בית ספר חרדי. לפי הצורך, אנחנו לא מעבירים בשום פנים ואופן ילדים משכונות חרדיות לשם. אבל כן רוצים לתת פתרונות לילדי השכונה בכל מקום ומקום, בכל שכונה ושכונה. מה הם עושים כדי שזה לתפוס את המבנים? הם מעבירים ילדים משהו לא הגיוני בכלל כדי לשמור מבנים. אין ספק שצריכים הפעם בעזרת שם להירתם, כמו שמרן אומר לנו בעזרת השם. זה גם הלילה הזו, זה יורצ'אט שמרן, ההזכרה של מרן, הרב אביר הרועים, הרב עובדיה עליו השלום, שהוא הנהיג אותנו והוא הוליך אותנו. בפעם הזו צריך בעזרת שם כולנו שנתחבר. יש פה כל מיני אנשים שבאים לדבר בשמו על המפלגה הזו ועל התנועה הזו. חס וחלילה, יש דבר אחד, מורשת מרן, תורת מרן, תנועתו של מרן, אהבתו של מרן, שם אנחנו נמצאים. אני מודה לרב כמובן שהזמין אותי לכאן, ואני מודה לכם שבעזרת שם כולנו נתחבר לטובת העניין, שיהיה קידוש שם שמיים. אמן. חזק וברוך תהיה. והשם עמך גיבור החיל, ותבוא תבשר לנו בשורות טובות בעזרת שם, בעוד חודש. אמן. נר לכבוד מרן רבנו עובדיה. 500 שקל. 1,000. האלף לך שלמה. 1,000. נר לכבוד מרן רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה. נספר לכם סיפור קטן, רוצים? סיפור קטן. אני הייתי לפני שבוע, הייתי סנדק באיזה מקום פה בירושלים. יצאתי, אז שאל אותי מישהו אם יש לך רכב, אמרתי לו לא. אז אני יכול לקחת אותך? כן. אמר, אני אספר לך סיפור בדרך. סיפר לי מעשה נורא, שנה לפני שנפטר מרן. מרן נפטר לפני 5 שנים, לפני 6 שנים, ערב יום הכיפורים. חבר שלו, נולד לו בן. וספר לו שנולד לי בן. נולד לו בן, אוקיי, בסדר. אומר, אבל חמי, חמיו של, אבי הבן, זאת אומרת סבא של אבא של היולדת, נשבע שהוא יהיה סנדק. אמר, טוב, אז שיהיה סנדק. אומר, לא, יש לו קוקו. וכל הגוף שלו מהצוואר
עד כפות הידיים קעקועים. אומר אחד כזה, ייקח את הילד בשעת הסנטקאות, ועל מה אני עושה? התחיל לבכות. אמר לו, אני אפתור לך את הבעיה, נסע למרן. נכנס שמה, עכשיו מתי יוצא הברית? ביום כיפור. יום כיפור. כי נולד הילד בצום גדליה. טוב, אומר יום כיפור. אמר, נכנס שמה, אחד אמר לו, לא, אי אפשר, הרב צם והרב סובל והרב זה והרב ככה וככה. זה מעשה, לא יום פחות אלא יותר. ישב והתחיל לבכות. פרץ בבכי. פתאום מרן שמע בחיות. יוצא מרן אומר, מה קרה? אמר לו, הרב, אני נולד בן וחמיב כזה וכזה וכזה, והברית ביום כיפור, אני רוצה לעשות הברית פה אצל הרב, ולא נותנים לי. אומר, לא, אתה תעשה, אני אהיה סנדק. אתה תעשה, תעשה פה, אני אכניס אותך פה אליי הביתה, והתחיל הרב לחבק אותו, רק אל תבכה, אל תבכה, אל תבכה. קיצור, טוב. יצא משם, רשם מספר טלפון, רשם הכל, והרב עוד ליווה אותו החוצה. תראה איזה אהבה, והוא כבר זקן, וחולה, היה מטופל בכמה סוגי רפואות. טוב, זה חזר הביתה. חזר הביתה, הכל בסדר, סידר עם היולדת, סידרו דירה בהר נוף, מול הבית של מרן, ששם הם יהיו, והכל יבוא על מקומו בשלום. והנה אומר לי, באחד בלילה, הוא רואה בטלפון שלו, כתוב שמה ברית בכיפור. היה לו את הטלפון של אחד העוזרים שם, בני הבית, אז הוא כתב, מה הוא יכתוב? כתב ברית בכיפור. מרים את הטלפון, אומר, שלום, כאן מדבר עובדיה יוסף. לא אמר הרב. לא, עובדיה יוסף מדבר. תגיד לי, באיזה שעה היא ילדה? אומר, אז הוא לא הבין מה נפקה מינה. זה, אמר לו, כן, זה היה. אומר, בסוף אמר, 16:00. אומר לו, יופי. אז אני יכול לעשות קידוש, לברך הגפן, והיולדת היא תוך 7 ימים מעט לעת. הרב סובר, כך כתב בחזון עובדיה, שצריך גם 3 ימים, גם 7 ימים מעט לעת. אז זה תוך מעט לעת, היא תוכל לטעום מהיין. אני לא אברך בך לבטלה, והכל יהיה. תראה מה הרב היה חושב, הוא לבד בבית יושב חושב מה עם הברית הזאת ומה עם איזה אהבה. אומר זה, שמעו את זה, אחר כך חמיב שמע את זה, אמר די, אני נהיה יהודי, אני מוריד את הקוקו, אני זה, אין מה, ככה זה היהודים, ככה זה הרבנים. ראה מה זה רב, זה הרב, רבותיי, זה רק דוגמה קטנה להמחיש לנו איזה אהבה אהב כל אחד, איך היה מקרב את הרחוקים. וברוך השם, הילד הזה היום גדל ולומד בתלמוד תורה וכל זה, תראו איזה. אחר כך מה היה עוד את ההמשך? הגיע אליו הביתה. בליל כיפור הם התפללו אצלו. בא אבי הבן לדבר עם הרב, אמר לו, תגיד לי, אתה ילדת? אמר לו, לא, אשתי. אמר, אז תקום, תקרא לה. קרא לה יולדת. אמר לה, תראי, תתחזקי, ותדעי כמה זה חשוב שיש בן תלמיד חכם, תחיל להסביר לה מה זה בן תורה, כי הוא ראה שהיא באה מבית, לא אחי אחי, והתחיל לתת לה איזה מילים. הוא אומר, המילים האלה מחזקים אותה עד הרגע הזה. והיא כל הזמן אומרת, הבטחתי לרב עובדיה שהבן שלי ילמד תורה. תראו, זה מרן, עליו השלום. אז איפה היינו? 1,000 פעם ראשונה. חוננו יא חוננו בזכות משה רבנו, חוננו יא חוננו. משה ראה מהמנה, שרתה עליו שכינה, 120 שנה אשר חי ועשינו. חוננו יא חוננו בזכות משה רבנו. תרים אותו. לאט לאט. שם מצרים לשמה, עשה בהם נחמה, בעוז ויד רמה, משם הוא הוציאנו, חוננו כולם. תעשה. חוננו, בזכות משה רבנו. היי. הוא לשמיים עלה,
נצח מלאכי מעלה, הנחיל לעם סגולה, את תורת אלוהינו חוננו. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, הנה סוכריות, תודה רב. וכך איתו עושים גם בבית, בלשכה גם בסגולה. יש לנו הרבה ילדים שם. נו, איפה הגענו? שים מצרים לשמה, עשה בהם בכמה, בעוז וידרמה, משם הוא הוציאנו, חוננו יא חוננו, חוננו בזכות משה רבנו. איפה הגענו? איפה הגענו? שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, דובר אמת בלבבו, אדוננו בר יוחאי, אמן. אתם נותנים לי כוח, תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליץ טוב עדינו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם אלף פעם ראשונה. נו, מה קרה שדוד לורי לא מגיע לפה לאחרונה? אלף מאה, אלף מאה, האלף לך שלמה ומאתיים נותרים את פריו. אלף מאה פעם ראשונה, 1200, 1200, חרות. שהכל נהיה בדברו. אמן. 1200, 1500, מרן רבנו עובדיה, שמח בשמיים שממשיכים את הדרך שלו, לא דרך של ביאליק, לא דרך של המזרחי, לא דרך של כל מיני, אתם יודעים כבר מי, לא, לא דרך של בוגדים, דרך שמרן סלל, תדעו הרב שלום כהן שיחיה. אמן. אני למדתי אצלו בתלמוד תורה בכיתה ד', אני אבא הכניס אותי בגיל 4.5 לכיתה א', אבל היו לומדים שם א' ב' ואני יודע לקרוא, אז הקפיצו אותי לכיתה ב', והיו שם כולם, היה אומר המורה ויברך הגמלים, הגימלים, הגמלים, לא חס ושלום, לא הגימלים, אבל, ואחר כך הגעתי לכיתה ד', הגיע חכם שלום, היה המורה שלי, למדנו אצלו מסכת ברכות, איזה מסירות נפש, האיש הזה מלמד תורה עוד לפני שלמדתי אצלו, 70 שנה הוא היה יחד עם מרן בעיר העתיקה, יחד. אבא שלו, אתם יודעים, אני אספר לכם על אביו, רבי אפרים הכהן, שהרבה לא יודעים את הסיפור הזה. רבי אפרים הכהן היה בגיל 16 בבגדד, הוא היה שכן בית מול בית מול מור אבי עליו השלום. אבא אמר לי, היינו רואים אותו, לומדים ממנו מוסר, הוא גדול ממור אבי בכמה שנים טובות. קיצור, יום אחד רבנו יוסף חיים בכבודו ובעצמו מגיע למדרש בית זלחה ושואל, האם יש פה בחור בשם אפרים כהן? אפרים זלחה, ככה היה משפחה, יש להם סית בערבית, זה נקרא כינוי, זלחה. אמר, בערב אחרי שיסיים את הלימודים יבוא אליי הביתה. בא אליו הביתה, אמר לו, תדע, אני אומר לכם זה בקיצור, שבשמיים גילו לי שיש איזו נשמה קדושה פה בישיבה, קוראים לו אפרים זלחה, תגיד לו שישמור על הנשמה שלו, כי יצא ממנו תועלת גדולה וגם לדורות.
וככה היה. מה קרה לך היום? אז בקיצור, חשבתי שהמשיח הגיע. אז בקיצור, מפה לשם, אמר לו, תיזהר על הנשמה. ומי היה, תשמעו מי היה חכם אפרים, זה אבא אמר לי, שהיה בגיל 13 בר מצווה, אמר, איזה קבלה אני אקבל על עצמי? קיבל על עצמו לא להסתכל בפני אישה. ילד בגיל 13. ולא רק זה, זה תשאל חכם שלום והוא יספר לך, גם לא להסתכל בפנים של מי שמגולח. אני לא יודע מה הסוד הזה, אנחנו מסתכלים, אוהבים כל אחד, אבל הוא היה כזה חסיד, זה חסידות. לא להסתכל בפני מי שמגולח. אחר כך עלה לארץ בשנת תפרי סמכבב, כמה יש מזה כבר? 103 שנים. עלה לפה, עם כף החיים. 113. תודה על התיקון, יפה. 113, סימן שאתם עוקבים אחריי. אז 113 שנים, וישב פה, וגידל דור, מתו לו הרבה בנים, תדעו. הרבה בנים נפטרו לו. אולי איזה 6-7 ילדים קטנים. וחכם שלום היה שריד, ואחריו עוד בן שיחיה. וככה גידל אותו, וחכם שלום מילדותו מרביץ תורה. הוא המשיך את דרכו של מרן. מה באים לנו אנשים כעת? אומרים, אנחנו מרן, מרן, איזה מרן? זה חכם שלום, הוא האיש. הוא חי, הוא נמצא איתנו, השם יאריך ימיו. כמה תורה מרביץ, כמה מסירות נפש. איזה אהבה לתלמידים שלו. יש לו, הוא יעמיד רבנים בכל העולם כולו. כל העולם כולו. מה חסר לו את הכאב ראש הזה? הוא יכול ללכת להיות מלך בכל מקום ומקום. אז זהו, רק שתראו איזה אנשים יש לנו, ברוך השם. ולא סתם, חכם שלום בחר את הרב צבי, ברוך השם. צבי כהן. גם כהן וגם כלקצבי. אז איפה אנחנו, רבותיי? 1,500 פעם ראשונה. נו, צריכים לזה, ללכת לקרוא שניים, לקום בבוקר, להגיד שניים מקרא ואחד תרגום. מי אומר פעם? 1,500 פעם שנייה. 1,500 פעם שנייה. איך? 1,500 זכה. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרן, דוד, שלמה, יברך לשמור את השם הטוב. איך? ניסים בן מסעודה. נון מם, זה הולך טוב. ניסים בן מסעודה. מכה דעמה יברך יתה ויזכה יתה. יאריך ימה בתור שנותה בנעימים. כל אשר יפנה יסכיל. כל אשר יעשה יצניח. נזכה לראות בניו ובני בניו עוסקים בתורה ובמצוות. זכון מרן, מרבנו עובדיה יוסף, יעמוד לו ולזרעו, ולכל הנלווים אליו. וימציא זיווג נאה לבת. רבותיי, תגידו אמן. שולמית יעל בת ליאור המלכה, שיהיה לה בן זוג כשר. בקרוב, בזכות מרן, רבנו עובדיה. בוא, אני ואתה מדליקים. הרב סיפר על הבת. הרב צביקה, אני... הרב צביקה, אתה בקשר איתו. במוסד גדול של 1,200 בנים. במוסד של 1,200 בנים ובנות. תקשיבו. והוא עכשיו... אבל בהפרדה מלאה אתה מתכוון. כן, ישיבה חשובה, הרב מכיר. זה מאוד חשוב, כן. הוא סידר להם עכשיו אישורים... וסידר להם אישורים... לבנייה, למקום, לישיבה. לבנייה. הם היו מזכירים במשך שנים. שטח קנים. יש או בירח? 20,000 דולר היו לא מזכירים. לא בירח, בירושלים. לא, הרב צביקה יודע, הוא עכשיו עודף שאנחנו נעשה קשר עם הישיבה לגמור את העניין. טוב מאוד, אז חזקו באמצעו. עושה דברים חשובים מאוד. יופי, אני יודע. שזהו פה, שזהו פה, רק אנשים חשובים פה. הרב צביקה. הרב יגיד להם שמצביעים משה לאון. מה? משה לאון? אז תביא אותו לפה, את משה לאון. אני אכיר אותו, נראה אותו. תביא אותו, שבוע הבא. בסדר, בסדר, הנה. תגיד, הרי אני מדליק נר זה. לכבוד. נשמת. מורנו ורבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה. שיתפלל על עם ישראל.
שיגאל אותנו מהערב רב ומכל המשתינים והמקטרגים והישיבות והתלמודי תורה והכוללים הקדושים שלנו יעלו ויצליחו ויהיו 9 מנדטים? תשע, לא, אני אהיה עשירי. אני אבוא אשלים להם מדיין. ובעזרת השם כולם ברורים, כולם אהובים, כולם עושים רצון השם באמת. וככה ידלקו כל שונאי ישראל. יחד עם אנשי עזה. והבלונים. ומה יש שם עוד? עפיפונים. ראיתם מה זה? תראו, תראו, תראו. ככה יעלו באש, לא יישאר מהם מאומה. יאללה, רבי חנניה. מה, אין לי כוח. כן, לא, בחילה, רבי יגיד הקדיש. מה? שמה זה אומר? כפרת עוונות. כפרת עוונות. תחזיר לו את הקופסה. תחזיר לו את הקופסה, ואני אגיד קדיש, ואני מבקש מחילה מהרב בויר, שיחיה ויאריך ימים ויצליח ויזכה להפיץ תורה בכל העולם.